בימי בין הזמנים, ואנשים ברוך השם הולכים לטייל בכל מיני מקומות, אז אנחנו נראה כמה הלכות שנוגעות לימים הללו של בין הזמנים. ידוע שיש כמה ברכות שחכמים תקנו לנו ברכת הראייה. מה פירוש? אנחנו כל חודש מברכים ברכת הלבנה, זה ברכת הראייה. הגמרא אומרת, הרואה לבנה בחידושה, וברך ברכת הלבנה. אותו דבר יש לנו, הרואה אילני דמלבלבה, אתה מברך ברכת האילנות, זה ברכת הראייה. כמה סוגים כאלה של ברכות יש? מרן כותב לגבי ברכת הראייה של הים, מרן כותב בסימן רש כף ח', הרואה את הים מברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, עושה מעשה בראשית. והוא הדין, ארבע נערות הגדולים שמוזכרים בפסוק, כאן כן מברך עליהם את הברכה הזאת. אבל אם הוא רואה את הים הגדול, דהיינו את האוקיינוס, שזה מקיף את כל העולם, אז עליו יש לו ברכה מיוחדת, חכמים תקנו לו ברכה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שעשה את הים הגדול. הים הגדול יש לו ברכה בפני עצמו, בגלל החשיבות שלו, חכמים תקנו לו ברכה מיוחדת, שמברך עליו נוסח מיוחד. ומרן מוסיף ואומר, שהוא עדין הים שבאים ממנו לארץ ישראל ולמצרים. איזה ים זה שבאים לארץ ולמצרים? זה הים התיכון. גם כן מברך עליו, שעשה את הים הגדול. ככה סובר מרן. המשנה ברורה בביאור ההלכה אומר שהברכה הזאת שתקנו לים הגדול היא ברכה מיוחדת מפני החשיבות שלו. אבל אם באמת אדם ברך על הים הגדול, עושה מעשה בראשית. יצא ידי חובה או לא יצא? אומר הביאור ההלכה, יצא. הרי יש לנו גם כן לגבי ברכות הנהנין. חכמים תקנו ליין ברכה מיוחדת. למה? היין הוא ראש לכל המשקין. אז מברכים עליו, בורא פרי הגפן. מה יהיה אם אדם טעה וברך עליו שהכל נהיה בדברו? יצא. כדי דבר שהכל נהיה בדברו זה ברכה כוללת. נכון. אבל בדיעבד היא פותרת גם דברים חשובים. אדם מברך על לחם שהכל נהיה בדברו. בדיעבד יצא גם כן. למה? שהכל על הכל, אם אמר שהכל יצא. אז גם כן, אם הוא ברך על היין שהכל יצא, ברך על הלחם שהכל יצא, הם חשובים, יצא. ברור הלכה, נראה לי שהוא הדין גם כן, אם אדם טעה וברך על הים הגדול, עושה מעשה בראשית, זה כמו שהכל נהיה בדברו בברכות הנהנין, ויצא ידי חובה, זה ברכה כוללת. אחד אילה, תקנו לו ברכה מיוחדת, אבל זה לא שקר, זה ודאי, הוא עושה מעשה בראשית גם. ראה את האוקיינוס, לא זכה מהברכים. תגיד, מה הברכה לאוקיינוס? שעשה את האוקיינוס הגדול? מה הברכה? לא זוכר. אומר אותו, בוא נברך, עושה מעשה בראשית, וגמרנו. יצא ידי חובה. למה? זה כמו בברכות הנהנין שהכל נהיה בדברו, פותרת גם דברים חשובים. מסתבר שגם בברכות הראייה, אם הוא אמר, עושה מעשה בראשית, על הדבר החשוב, אפילו על האוקיינוס, יצא בו ידי חובה גם כן. שאלה עכשיו, מה אנחנו עושים עם הים הגדול, הים התיכון? מה עושים איתו? ברכים עליו, עושה מעשה בראשית, או שעשה את הים הגדול? מה תגיד? הנה מרן אומר לך מפורש. הים שבא ממנו לארץ ישראל למצרים, ברך עליו שעשה את הים הגדול. אז מה השאלה? השאלה היא, נכון, זו דעת מרן. אבל הרבה פעמים אנחנו אומרים, ספק ברכות להקל, אפילו נגד מרן. אז זה מרן, כן, אבל יש פה ספק ברכות. אם באמת זה לא הים הגדול, ואתה מברך עליו עושה הים הגדול, לא יצא ידו חובה. מה? עכשיו אדם הלך לכנרת, עמד בטבריה למעלה, רואה את כל הכנרת. ברוך אתה מלך העולם שעשה את הים הגדול. מה הים הגדול? על הגיגית אתה מברך שעשה את הים הגדול? וכבוד הרב, אתה לא מבין. כל המדינה מסתפקת מהמים של הכנרת, מה אתה מדבר? בלי הכנרת, אוי ואבוי מה היה לנו. ברוך השם שיש את הכנרת, אני בעיניי זה הים הגדול. אני בעיניי שעשה הים הגדול. הוא יצא ידי חובה? מה? נכון.
אז רגע, רגע, לאט לאט, לאט לאט, כבודו רץ מהר מהר, אני אסביר לאט לאט. אז עכשיו, ודאי שאם אדם ברך על דבר שהוא לא הים הגדול, ברך שעשה את הים הגדול, הוא לא יצא. אם הוא ברך על הכנרת שעשה את הים הגדול, הוא יצא את החובה. לא, זה ברכה לבטלה, שרגית ברור שאני כבוד נכותו לעולם ועד, ולחזור לברך, עושה מעשה בראשית. למה? הוא לא ברך נכון. מה אתה עושה ברך הזה? זה ברכה שחשובה נכון, אבל היא לא מתאימה. לא, לא יצא את החובה. עכשיו, אם נאמר שבאמת הים התיכון, זה לא הים הגדול, אז שאתה תברך על זה שעשה את הים הגדול, זה ברכה לבטלה. זה טעות. אז אתה לא תצא את החובה. וכך באמת המשנה ברורה אומר. בהתחלה המשנה ברורה מסביר את מרן, ואומר, למה מברכים עליו שעשה את הים הגדול? מפני חשיבותו, קבעו לו ברכה מיוחדת שעשה את הים הגדול. אבל כותב, אבל הרבה ראשונים ואחרונים חולקים על זה. וסביר עליהו, שעל הים שבאים ממנו לארץ ישראל, הים התיכון, עם כל הכבוד לו, הוא לא הים הגדול, ולכן הברכה עליו עושה מעשה בראשית. שאלו את הראש, הרי התורה קורא לו הים הגדול. כשהתורה רוצה להגדיר את הגבולות של ארץ ישראל, אז התורה אומרת, מי הים הגדול? תתאו לכם מורר עד לבוא הערבה. יפה מאוד, אז הנה התורה קורא לו. מה אתה רוצה? אומר הראש, אין מזה שום ראייה. לשון תורה לחוד ולשון חכמים לחוד. זה שהתורה רוצה לקרוא לו הים הגדול מפני חשיבותה של ארץ ישראל, תקרא לזה הים הגדול, תקרא לזה מה שאתה רוצה. אבל כשהחכמים תקנו בנוסח הברכה שעשה את הים הגדול, חכמים תקנו את זה על האוקיינוס, בגלל שהאוקיינוס הוא באמת גדול במהותו, הוא מקיף את כל העולם, אז חכמים נתנו לו ברכה מיוחדת. אבל אם אתה תברך את זה על מקום שבאמת הוא לא מתאים לתיאור הזה, אז הברכה שלך היא ברכה לבטלה. מה אתה מביא לי פסוקים? פסוקים מהתורה. פסוקים מהתורה זה משהו אחר, ולשון חכמים זה משהו אחר. כשחכמים קבעו נוסח של ברכה מסוים ויש לו טעם, תבדוק אם הטעם מתאים. אם הטעם לא מתאים, שהתורה תקרא לזה מה שהיא רוצה, זה לשון תורה. אבל לשון חכמים זה בגלל סיבה. מה הסיבה של האוקיינוס? כי הוא באמת גדול, הוא מקיף את כל העולם. חכמים תקנו ברכה מיוחדת. מה אתה בא משליך את זה על הים התיכון? לכן יש כאלה שאומרים, אף על פי שזה ברור שזו דעת מרן, נכון, אבל אחרי הכל, בידי ספק לא יצאנו. וקיים עלן, ספק ברכות להקל. לכן הם אומרים, תברך על הים התיכון, עושה מעשה בראשית, וכמו שאומר רבי אורי לך, עושה מעשה בראשית ודאי פותר. עושה הים הגדול, אתה נכנס למחלוקת, אז תגיד את הברכה הוודאית וגמרנו. נכון שזה לא לפי מרן, אבל מה נעשה? סבא אפילו נגד מרן. כך טוען הרב משה לוי עליו השלום, כך פוסק הרב מזוז, ועוד כמה אחרונים. אבל מרן הרב עובדיה לא סובר ככה. מרן הרב עובדיה אומר, גם על הים התיכון תברך שעשה את הים הגדול, בין לחוש בו לסבק ברכות. למה? מכמה סיבות. קודם כל, זו דעת מרן. אז אם זה דעת מרן, מי שעושה כמו מרן לא מזניחים אותו. דבר שני, יש לך סיעתם מהפסוק. הפסוק קורא לזה הים הגדול. מי אמר לך לחלק בין לשון מקרא לחוד ולשון החכמים לחוד? למה? החכמים הולכים לפי לשון של המקרא. זה דבר שני. דבר נוסף, אומר הרב, הרי יש איזה מקום שהים התיכון והאוקיינוס מחוברים. יש חיבור. במצרי ג'יברלטר יש חיבור בין האוקיינוס לים התיכון. נמצא שהים התיכון הוא שלוחה של האוקיינוס. הוא לשונית של האוקיינוס. כמו שאתה חושב הולך לאיזה עיר ספר. אתה תגיד, יש פה בנק? הוא אומר, כן, איזה בנק? הוא אומר, יש פה, זה סניף של בנק לאומי. איזה בנק לאומי בחייך? בקושי שיש פה פקיד אחד. הוא אומר, אתה צודק, זה רק סניף. זה לא המרכזי. זה סניף. אבל הוא מחובר למרכזי. אותו דבר. הים התיכון הוא שלוחה של האוקיינוס. יש חיבור באוקיינוס הזה בינו. אז כמה שהם מחוברים, זה לא שקר אם אני אומר, זה הים הגדול.
זה שלוחה של הים הגדול. ממילא, אתה יכול לברך עליו, אפילו לראש, כן? אתה יכול לברך עליו. דבר נוסף, אומר הרב עובדיה, תסתכל בספר גט פשוט של המהר"ם בן חביב. המהר"ם בן חביב היה בן דורו של מרן. הוא חיבר ספר על הלכות גיטין, גט פשוט, ספר חשוב מאוד. והוא כותב שם, והרב חידה גם מביא את זה, הוא אומר שהמנהג הפשוט בארץ ישראל היה שהיו כותבים גיטין בארץ ישראל ובטורקיה, טורקיה גם כן יושבת על חוף הים של הים התיכון, הוא אומר, היו כותבים דייטבה על כיף ימה רבה, שיושבת על חוף הים הגדול. ולמה אתה קורא לזה ימה רבה? אם אתה כותב טעויות בגט, הגט נפסל. למה אתה כותב סתם ימה רבה? זה לא ימה רבה. ואתה רואה שקראו לזה הים הגדול. גם אנשים קראו לזה הים הגדול. הנה, ככה היו כותבים בגיטין של ארץ ישראל ושל טורקיה. היו כותבים בתוך הגט, דהתבה, עקף ימה רבה, יושבת על חוף הים הגדול. אז מחמת כל הטעמים האלה, אומר מרן הרב עובדיה, לא צריכים לחוש בו לספק ברכות נגד מרן. יש מספיק טעמים והסברים ונימוקים למה אנחנו מברכים על הים הגדול, על הים התיכון שעשה את הים הגדול. זה המסקנה של הרב, זה הברכה של הים התיכון. עכשיו אדם הלך, לקח את הילדים שלו לחוף באשדוד, ראה את הים, אומר, הוא, אני כבר לא 30 יום לא הייתי פה, מזמן לא הייתי פה. ברוך הוא אומר, העולם שעשה את הים הגדול, חזק וברוך. למחרת אשתו אומרת לו, תשמע, בואי ניקח אותם טיול למקום אחר. איפה? ובואי נלך לנתניה. לקח אותם לנתניה, לחוף הנפרד. הוא אומר, יש סבח שמול עד, בואי נברך עכשיו. ומה? פעם ב-30 יום. הוא אומר, לא, זה עיר אחרת פה. זה משהו אחר. פה יש ראש עיר, פה יש ראשת עיר. זה משהו אחר לגמרי. זה רשות שיפוט אחרת. לברך עכשיו, שעשה להם הגדול. יכול לברך או לא יכול לברך? מה? אה? לא יכול לברך? מה אותו ים? אבל זה של אשדוד וזה של נתניה. מה? מה היבשה? מה, אתה אומר שהים לא שייך לנתניה? אז אתה לא מודע למה שקורה. בוודאי, זה כל אחד שייך לו את החוף שלו. מה זה? אתה יכול לבוא לחוף של חיפה ולשים שם האוניות שבאו מאשדוד? מה פתאום? כל אחד בחוף שלו. אז מה, אז יכול לברך או לא יכול? מה המסקנה? אחרי 30 יום, למה? זה אותו ים, מה אכפת לי אני מהרשות השיפוט, הרשות השיפוט, זה אותו ים. מה נפגע מינה? גם אם הוא ייסע לקפריסין הוא לא יכול לברך. זה אותו ים, זה הים התיכון, זה אותו הים. אז מה זה משנה? אתה, כל עוד שלא עברו 30 יום שלא ראית את הים הזה, אתה לא יכול לברך עוד הפעם. מצוין. מה יהיה אם עכשיו הוא נסע לכנרת, הוא הלך לכנרת, והוא אומר לך, תשמע, אני שמעתי מה שהרב עובדיה אמר והכל טוב ויפה, אבל אני מפחד. לא תמיד הספק, אני ברכתי על הים התיכון, עושה מעשה בראשית. אני אומר לך את האמת. עכשיו אני מגיע לכנרת. יברך עליה או לא יברך עליה? לכנרת. יברך בתוך 30 יום. בתוך 30 יום. אה? ברך על הים התיכון. מה אותה ברכה? ברך עושה מעשה בראשית, כן. כן. הבנתי. אז עכשיו אתה ברכת פה על התה שהכל נהיה בדברו, הולך הביתה, אוכל סוכריה, לא מברך. נכון? כי ברכת כבר שהכל נהיה בדברו. מה הקשר? זה משהו אחד וזה משהו אחר. זה ים חדש. ים חדש, וברך עליו לא בתוך 30 יום, בתוך 30 שעות. באותו יום. נסע על הדרך, ברך על הים התיכון, הגיע לכנרת, יברך עליה עוד הפעם, זה ים אחר. זה לא אותו ים שברכת. אותו ים, גם אם אתה עובר מחוף לחוף, מעיר לעיר, לא לברך. אבל אם אתה עברת לים אחר, צריך לברך עליו עכשיו, עוד הפעם, תקרא לזה מה שאתה רוצה. אחרי הכל, על הכנרת מברכים
עושה מעשה בראשית. גם אם אתה באותו יום בבוקר ברחת על הים התיכון, אתה מגיע לכנרת, זה ים חדש, צריך לברך עליו, עושה מעשה בראשית. היה פעם אחת, התקשר אלינו מישהו לבית הוראה, אומר, הרב, יש לנו שאלה דחופה, נענו פה אוטובוס שלם, התעורר לנו שאלה, לא יודעים מה התשובה. מה השאלה? אומר, תגיד, אדם שברך על הכנרת, שהכל נהיה בדברו, יצא ידו חובה או לא יצא ידו חובה? לא הבנתי מה השאלה. הוא רוצה לשתות מהמים של הכנרת? על מה אתה מדבר? הוא אומר, לא, איזה מים? אנחנו פה בטבריה למעלה, הגענו פה אוטובוס שלם, המדריך טיולים עצר את האוטובוס, אמר, כולם לרדת. אתם רואים את הכנרת? כן, יש לו ברכה. אני אברך, אפתור אתכם. טוב, תברך. ברוך אתה ממלך העולם, עצר. אגמה, שהכל יהיה בדברו. כולם אמרו לאמן. למה אמרת שהכל? אומר, אני באמצע הברכה הסתפקתי. מה הברכה שלו? עושה הים הגדול או עושה מעשה בראשית? אמרתי, שהכל פותר הכל, אבל שהכל. זהו, יצאתי מדי חובה. מה שהכל נהיה בדברו? מה אתה מדבר? מה כתוב במשנה? על הכל אם אמר שהכל יצא. תגיד, זה נכון? מה פתאום? מה שהמשנה אמרה שעל הכל אם אמר שהכל יצא, זה דווקא ברכות הנהנין. על דברי אכילה, שתייה, אז ברכת על תפוח שהכל, יצאת. אפילו על הלחם אמרת שהכל, יצאת. יין, ברכת שהכל, יצאת. הם חשובים, נכון, אבל אתה בטעות ברכת שהכל, זה פותר. החידה אומר, אפילו עם ברכת הריח, ברכת שהכל, בדיעבד גם כן יצאת. ריח, ריח זה ברכת הנהנין. נכון, החכמים תקנו לזה ברכה מיוחדת, אבל זה גם בכלל מה שהמשנה אמרה, על הכל ממה שהכל יצא. גם על הריח שיצא. אבל מה, ברכות הראייה, ברכות השבח? מה הקשר שהכל נהיה בדרך ברכות השבח? מה זה? עכשיו בן אדם בא בבוקר, בא להניח תפילין, ואיך שהכל נהיה בדברו? אבל איך שהכל? הוא אומר, הקפה בלבל אותי. הראש שלי היה על הקפה, אמרתי שהכל על התפילין. הוא יצא? מה פתאום? תגיד, ברוך שם ירדו לו הביתה, תברך להניח תפילין. ומה, ספק ברכות. כשיהיה ספק, נגיד ספק. איזה ספק? אין ספק. לא יצא את החובה. צריך לחזור לברך, עושה מעשה בראשית. מה פתאום שהכל נהיה בדברו פותר את זה? לא פותר. זה בעיר את הברכה הראויה, זה ברכת הראייה, זה לא ברכת השבח, זה לא ברכות הנהנין. זה לא קשור בכלל לכלל הזה שעל הכל אם אמר שהכל. הוא לא יצא ידו חובה. ממילא, צריך לחזור עוד הפעם, לברך את הברכה הראויה והנכונה. זה ברכת עושה מעשה בראשית. זה הברכה של הכנרת. אחרי שהלכו לכנרת, אמרו, טוב, איפה יש פה בית מלון לישון בלילה? הכל מלא מפונים. אי אפשר לקרשות פה. איפה נלך? לים המלח. נסעו לים המלח. עכשיו הגיעו לירידות, רואים את כל ים המלח כמו כף היד שלהם. יברכו עליו או לא יברכו עליו? על ים המלח יברכו או לא? נעשה יותר מאוחר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מי עשה אותו יותר מאוחר, סולל בונה או חברה אחרת? מי עשה אותו? הקדוש ברוך הוא עשה אותו. נו, אז מה הבעיה? את הכנרת מי עשה? לא בבראשית. מי אמר לך צריך לעשות בבראשית? מי אמר לך לעשות בבראשית? רגע, תן לו לדבר, אחרי שהוא יגמור לענות, אם הוא לא יענה נכון, אנחנו... מי אמר לך עצר בראשית? מה? אין בעיה, נעשה בשלב יותר מאוחר. על ידי מי? על ידי סולל בונה? על ידי הקדוש ברוך הוא? יופי, מה הבעיה בזה? לא הבנתי, כשמברכים עושה מעשה בראשית, זה רק על מה שנעשה בששת ימי בראשית? זה מה שעושים, רק על זה מברכים עושה מעשה בראשית? יפה. כבודו מברך על הברקים והרעמים? מה אתה מברך עליהם? עושה מעשה בראשית. הברקים והרעמים האלה נוצרו בששת ימי בראשית, איפה הקדוש ברוך הוא שמר אותם? באיזה קופסה הוא שמר אותם?
המתכונת, אבל אלה נבראו בששת ימי בראשית? לא. אז למה אתה מברך עליהם עושה מעשה בראשית? נו, אז אתה בכל זאת מברך, נכון? אז מה הבעיה שזה לא היה בששת ימי בראשית? הברקים הארמים גם לא היו בששת ימי בראשית. אלה שאתה מברך עליהם עכשיו, נכון? הקדוש ברוך הוא לא שמר מחסן של ברקים ורעמים, כל פעם הוא מוציא כמה אחדים. מה? עליו במחשבה, הבנתי. בים המלח לא עלה במחשבה, הקדוש ברוך הוא לא ידע מה הולך להיות. זה קצת גובל בכפירה, אני חושב, אבל לא משנה. מה זה אומר במחשבה? בוודאי עלה במחשבה. לא עלה במחשבה, הקדוש ברוך הוא יכול להיות משהו שלא במחשבה של השם. עלה במחשבה, נו. אז למה לא לברך עליו? למה לא לברך עליו? טוב. אז רבותיי, ים המלח באמת, יש עליו שאלה, אבל השאלה הזאת התעוררה רק בדור שלנו. לפני כן לא היה שאלה על ים המלח בכלל. הנה תראה מרן כותב. מרן כותב בשולחן ערוך, בסימן רש כ"ח סעיף א', על הים מברך עושה מעשה בראשית, והוא הדין על ארבע נהרות המוזכרות במקרא. ועל הים הגדול, מברך שעשה את הים הגדול. מרן כשאמר את הים, מברך עושה מעשה בראשית, הוציא את ים המלח מהכלל או לא הוציא את ים המלח מהכלל? לא הוציא. אמר על הים, מברך עושה מעשה בראשית. למה הוא לא אמר ים המלח לא? מה תגיד? מאיפה מרן ידע בכלל שיש ים המלח? מרן היה בצפת, הוא ידע מה שקורה בים המלח? התשובה היא רבותיי, בוודאי שמרן ידע שיש ים המלח, כי ביורה דעה, בהלכות תערובות, המון פעמים מרן כותב שאם נוצר לך כל מיני תערובות של איסורים, זורק דמי הנאה לים המלח. איזה ים המלח? זורק לים המלח. אז מרן ידע שיש ים המלח, נכון? הוא מזכיר את זה כמה פעמים בעצמו. אז אתה לא יכול להגיד, הוא לא ידע מים המלח. הוא ידע והזכיר אותו כמה פעמים בשולחן ערוך. אז מרן ידע מים המלח. למה הוא לא הוציא אותו מהכלל? למה הוא לא אמר שלא יברך על ים המלח? רואים שמרן סובר שים המלח מברכים עליו. כך כותב גם היעבץ, שגם ים המלח מברכים עליו. כך כותב התפארת ישראל, שגם על ים המלח מברכים. יש אחרונים בזמננו, של אחרוני ימינו, שהם רוצים לומר שאולי לא יברך על ים המלח. למה? הם מביאים את דברי רש"י בפרשת לך לך. שם רש"י אומר, עמק השדים הוא ים המלח, שלאחר זמן נמשך הים לתוכו ונעשה ים המלח. גם הילקוט שמעוני אומר, הוא ים המלח, לא היה שם ים, אלא צורים של היאור נתבקעו ונעשה ים. אז אם כן, הים הזה נוצר מאוחר יותר, ואז מה? ואם הוא נוצר מאוחר יותר, אז מה? גם הברקים והרעמים נוצרו מאוחר יותר, מה הבעיה בהם? הם רוצים להביא ראיה ממקום שבכלל לא מתחילה ראיה. מרן כותב בסימן רש כ"ח סעיף ב', שאם אתה שינית את מהלך הנהרות, אז על המקום הזה שבני אדם שינו את מהלך הנהר, לא מברכים עליו. זה היה בירדן, שעשו את תחנת הכוח הראשונה בארץ, רוטנברג. זה היה תחנה בארם נהריים. שמה היטו את המים של הירדן הצידה כדי לקרר את הטורבינות של תחנת הכוח. על זה אל תברך, נכון? כי זה בכלל נעשה בידי אדם. מה שנעשה בידי אדם אין בעיה. אז אי אפשר לברך, ודאי. גם ברקים ורעמים. אחד אומר, בוא, אתה יודע, היה פה מטוסים? עברו את מהירות הכל, הלב שלי הלך. וברכתי, הוא עושה מעשה בראשית. אומר, מה? אומר, כן. הגמרא אומרת, למה נבראו ברקים ורעמים? כדי ליישר את העקמומיות שבלב. אומר, זה מיישר עקמומיות שבלב עוד יותר. אתה שומע כזה רעש? וואו, אתה לא מבין את זה. ברכתי. לטומטם, ברכת ברכה לבטלה, עמדת בבנת. זה בידי אדם. אבל אם יש ברקים ורעמים בידי שמיים, צריך שהם נוצרו בששת ימי בראשית? מה אתה מביא לי ראיה? ברוך, שאם בני אדם הסיתו את המהלך של הנהר, על המקום הזה לא מברכים. נכון. אבל אם הקדוש ברוך הוא עשה, אתה לא מברך? איפה כתוב שאמר הקדוש ברוך הוא? איפה כתוב? מי אמר? אז מה אתה מביא ראיה? גם לשיטת רש"י שאומר שבאמת
זה נעשה מאוחר יותר. אז מה זה נעשה מאוחר? אבל זה בידי השם. זה בידי שמיים. אם זה בידי שמיים, זה לא בעיה. חוץ מזה, יש לנו גמרא מפורשת. הגמרא במסכת בבא בתרא, דף עין דלת עמוד ב'. תשמעו מה אומרת הגמרא. הגמרא אומרת, כי אתה רב דימי אמר רבי יוחנן, מה דכתיב? כי הוא על ימים יסדה ועל נערות יכונניה, אלו שבעה ימים וארבעה נערות שמקיפין את ארץ ישראל. זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא הטביע את ארץ ישראל בבריאת העולם על שבעה ימים וארבעה נערות. ואלו הם שבעת הימים, ימה של טבריה, ימה של סדום, ימה של חילת, ימה של חילתה, ימה של סבכי, וים הספמיה והים הגדול. אז רואים שימה של סדום, ארץ ישראל נוסדה עליה כבר מתי? בבריאת העולם. אז מה אתה רוצה? הגמרא אומר מפורש שימה של סדום נוסדה בבריאת העולם. אז מה אתה רוצה עכשיו? אתה אומר לו, לא, אבל במדרש לא כתוב ככה. אין בעיה. כשיש סתירה בין המדרש לגמרא, כמו מי נוקטים? כמו הגמרא. בגמרא מה כתוב? שהיא נוסדה בבריאת העולם. אז מה אתה רוצה? יש ים המלח בבריאת העולם. מה עכשיו אתה בא, פתאום אתה חושש? חוץ מזה, כמו שאמרנו, קודם כל פשט מרן, שמרן אומר על הים מברך עושה מעשה בראשית, ולא הוציא את ים המלח מהכלל, ומרן ידע מים המלח בזמנו, והוא הזכיר אותו כבר כמה פעמים בשולחן ערוך, אז רואים ממנו שהוא סובר שגם ים המלח, מברכים עליו. דבר נוסף, אמרנו לך, מה אתה רוצה להגיד? המדרש אומר שזה נוצר מאוחר יותר, הנה הגמרא חולקת על זה, והלכה כמו הגמרא. וגם אם תמצא לומר שהלכה כמו המדרש, מה החיסרון במדרש? מאיפה אתה מביא ראיה שעל דבר שנוצר מאוחר יותר לא מברכים? ממה שנעשה בידי אדם? בידי אדם זה משהו אחר, זה לא בידי הקדוש ברוך הוא. אז מה אתה מביא ראיה שזה נוצר מאוחר, זה לא טוב? מה לא טוב? גם הברקים והרעמים נוצרו מאוחר. ומברכים עליהם עושה מעשה בראשית. אז מה הבעיה? לא, הנה, אם אנשים הזיזו את הנהר זה בעיה. אם אנשים יעשו זה בעיה, אבל פה הקדוש ברוך הוא עשה. אז מה הבעיה? לא, לא מובן בכלל. אין אף אחד מגדולי האחרונים, לא המגן אברהם, לא תורי זהב, לא אליהו רבה, אף אחד מגדולי האחרונים שאומר שים המלח הוא בעייתי. זה הבעיה נוצרה רק בדור שלנו. זה הרב אירבך העלה את זה, הרב ווזנר בשבט הלוי, כמה אחרונים. זה בכלל לא מוזכר בגדולי האחרונים, אף אחד מהם לא הזכיר שיש עם ים המלח בעיה, וכולם ידעו שים המלח קיים. גם אף אחד לא אמר לו לברך על ים המלח. מה הבעיה בזה? מה יש בעיה לברך על ים המלח? מה תגיד? כבוד הרב, זה ים המוות. אתה יודע מה זה ים המלח? זה ים המוות. מה הבעיה בים המוות? בוא תסביר לי, אני רוצה להבין. מה הבעיה בים המוות? קודם כל, יש מחלוקת בין רבי יהודה לחכמים לגבי ברכות על דברים שהם מין כללה. רבי יהודה אומר, כל שהוא מין כללה, אין ברכים עליו. לכן הוא אומר, גם אלה שנהגו, היה להם מסורת, אכלו חגבים, אכלו כל מיני דברים כאלה, הוא אומר, לא לברך. למה? בר מינן, זה מכה, הרבה זה מכה. לא מברכים עליו. החכמים חולקים, מה פתאום? תצלה את החגבים, תתגן אותם יפה, תאכל אותם כמו גרעינים, תברך שהכל נהיה בדברו. לא אכפת לנו שזה מין כללה. עכשיו אתה אוכל נהנה מזה, תברך עליו. אותו דבר, הוא אומר, הנובלות, התמרים שלא מתבשלים והם נופלים. לא לברך עליהם, אנחנו כן מברכים עליהם. הלכה כמו חכמים, זה דבר ראשון. אז אין לנו את רבי יהודה. דבר שני, מי אמר לך שים המלח זה סימן כללה? לך תשאל את המנהלים של מפעלי ים המלח, זה כללה? יגידו לך, אם יש לך עוד כמה כללות כאלה תביא. איזה כללה? מיליארדים של שקלים גלגלים שם, איזה מין כללה? איזה מין כללה? מה אתה מבלבל את המוח? כל המוצרים שעובדים בכל העולם הם מוצרי ים המלח. כללה? כל הבתי מלון על שפת ים המלח הם בזכות ים המלח. לא אמרתי איזה מין כללה. זה נכון, יש סגולות שים המלח מסוגל לרפא דברים ששום מקום לא יכול לרפא אותם. רק ים המלח יכול לרפא. נו, מחוזר את אנשים האלה לרפא. מה אתה אומר, כללה? זה בכלל לא מין כללה, זה לא נכון. זה לא נכון שזה מין כללה. וגם אם תאמר שזה מין כללה, לא כמנה כרבי יהודה. אז מה הבעיה בים המלח? לא הבנתי. איזה חיסרון יש לים המלח? לא לברך עליו. ויש לך מרן,
מרן לא הוציא את ים המלח מהכלל. אין? אף אחד מגדולי האחרונים לא הוציא את ים המלח מהכלל. אז למה לא לברך עליו? לכן הרב בן ציון הבא שאול עליו השלום אומר, לברך על ים המלח עושה מעשה בראשית. ככה יעבץ כותב, ככה כותב גם כן התפארת ישראל, כך פוסק הרב ברכת יהודה. כמה אחרונים? אומרים, אין שום בעיה. הרב עובדיה הביא את אחרוני זמננו שאמרו לו לברך, ומה הוא סיכם? אומר הרב, וטוב שיערער הברכה בליבו. אומר הרב, עזוב אותי, לא רוצה כאן את זה. זה טוב שתערער את הברכה. בסדר, טוב. ואם אני רוצה לברך, כתוב ברב שלא יברך? אומר, טוב שתערער את הברכה. בסדר, טוב. הוא לא אמר לא לברך. לא כתוב ברב לא לברך. אין סיבה לא לברך. מה גם, שכמו שאמרתי, יש לנו משמעות של דברי מרן השולחן ערוך. שמרן השולחן ערוך אומר, שעל הים מברך עושה מעשה בראשית, ולא הוציא את ים המלח מהכלל. למרות שהוא ידע על הקיום של ים המלח, והוא בעצמו הפנה אותך לכמה דברים בים המלח. אז למה שלא תעשה כמו מרן? מה יש לך בעיה לעשות כמו מרן? לברך? אין לנו בעיה. לא מצאנו סיבה מוצדקת לא לברך על ים המלח. עכשיו, אחד שאל, אומר כבוד הרב, אני עכשיו נוסע עם מישהו לים המלח, הוא מברך. אני יכול להגיד לו שיכוון להוציא אותי ידי חובה, ואני אתן ידי חובה ממנו, מדי שומע כעונה, יענה אמן, תעשה אותו גוי של שבת. אומר לו, אתה מברך? כן, תוציא אותי. יכול להגיד לו דבר כזה או לא? מה אומר? אם אתה סובר שאתה לא מברך בגלל ספק, אז לדעתך הוא טועה, מה? אז הוא טועה. אתה אומר לו, אתה טועה, בוא תכוון להוציא אותי ידי חובה. מה יכול להוציא אותי ידי חובה? זה מה שאני שואל אותך. אני יכול עכשיו להגיד לו, תוציא אותי? מה? מה זה חושב? הוא לא יודע. הוא אומר, הנה, אתה רואה, הרב עובדיה אומר, טוב שיערער הברכה בליבו. עכשיו הזדמן לי, אני עושה עם אחד שהוא מברך. אז טוב שאני אגיד לו, תכוון, תוציא אותי, או שאני אגיד לו, שמע, כשאתה רוצה לברך, תגיד לי, אני אסגור את האוזניים. לא רוצה לשמוע אותך עם הברכות לבטלה שלך. לא רוצה לשמוע אותך. מה יותר טוב שיעשי? שיצא את החובה או שיגיד לו, אל תהיה... שלא יצא. למה? אם אתה יכול לעשות לי בדיקול עמה, מה הבעיה? הוא כבר מברך, לא בגללך הוא מברך. הוא אומר, אתה אם תברך או לא תברך, אני אברך. אז הרב עובדיה עליו השלום, יש לו שאלה ביבי עומר חלק ח'. שם הרב עובדיה דן, הוא אומר, מה הדין אם אדם עכשיו בא לאכול תפוח? רואה את החבר שלו גם אוכל תפוח. הוא אומר, תשמע, תכוון לפתור אותי בברכה שלך. אני אכוון, אבל למה אתה לא מברך בעצמך? לא, את הברכות שלך? וואו. כל שם שמיים היה עובד ויהיה אדון הכל. תקיף ובעל היכולת. אתה בברכה שלך מתקן את הנשמה שבתפוח שאתה מגולגלת כבר שלוש גלגולים אחורה. אני הברכות שלי ככה, פשוטות. תברך, תוציא אותי ידו חבר. בסדר, בואו אני אברך. ברך, הוא פרעץ, כיוון להוציאות, הוא התכוון לצאת, ענה אמן הכל. אחר כך אומר, זה גרנט, אני רואה בזה, זה חמוץ, אני לא רוצה לאכול את זה. אומר, העובדה, אתה לא יכול. אתה התכוונת לתת את החובה, הוא התכוון להוציא אותך, אני תאמן, זה כאילו ברכת בעצמך. אתה חייב לטעום מהתפוח. אתה לא יכול עכשיו להימלך להגיד לו, אני לא רוצה. אין דבר כזה. כשאתה התכוונת לצאת ואני תאמן, כאילו ברכת בעצמך. ככה, זה המסקנה של הרב שם ביבי עומר חלק ח'. שואל הרב על עצמו, לכאורה, זה לא נכון המהלך הזה. הנה אתה רואה המון פעמים, הבן איש חי, החסד לאלפים, הפלא יועץ, הרבה אחרונים אומרים, אם יש לך ספק אם אתה צריך לברך, לא צריך לברך באיזה דבר שנוי במחלוקת, אם יש לידך מישהו שמברך, תגיד לו שיכוון להוציא אותך ותצא ממנו ובדיוק שומע כעונה. זה אחד הפתרונות. יש, תערער את הברכה בלבך, יש, תמצא משהו אחר שזה יכול לברך עליו, תפתור את זה. אבל יש פתרון פשוט, שהאחרונים כותבים עצה. במקום שיש לך ספק במחלוקת אם אתה יכול לברך או לא לברך, הפתרון הפשוט הוא
שתשמע ממישהו שחייב לברך בוודאי, תגיד לו שיחמל להוציא אותך, אז תקמל לצד, זה חובה. בדין שומע כעונה. שואל הרב עובדיה, אומר, אם אני צודק במה שאמרתי, שברגע ששמעתי ממנו והתכוונתי לצאת, והוא התכוון להוציא אותי ואני תאמן, זה נחשב כאילו אני בירכתי בעצמי, אז מה אלו חכמים בתקנה הזו שאומרים לו, אם יש לך ספק, תשמע ממנו ותצא מדין שומע כעונה. אם אני שומע כעונה כאילו בירכתי בעצמי, אז ממה נפשך? אם אני יכול לברך בעצמי, תן לי לברך. אם אני לא יכול לברך, אז מה אתה מייעץ לי לשמוע ממנו? הרי כשאני שומע ממנו, כאילו ברכתי. אז מה אלו חרמים בתקנתה? אומר הרב עובדיה, על כורחנו לומר, שבמקרה כזה, זה שמיעה מותנית. זה כאילו עשית תנאי. אם ההלכה כדברה אומרים שאני צריך לברך, מה שאני שומע ממנו עכשיו, אני מתכוון לעשות מדין שומע כעונה, ואני יוצא במה שהוא מברך. אבל אם באמת למעשה אני לא יכול לברך, אז שמעתי יהודי באמר ברוך, אני אתן אחר במייל, מה קרה? שום דבר. ברגע, אבל שמעת מי שעושה את התנאי הזה? אז שלא עושה את התנאי הזה. אומר הרב, נכון, אבל על דעת חכמים הוא עושה. הוא עושה על דעת חכמים. כשאדם עכשיו אומר לו, עצה, בוא תשמע ממישהו, זה לדוח הבא. הוא מתכוון, אומר, על פי מה שחכמים קבעו. מה חכמים קבעו? זה מה שעומד מאחרי זה. זה שמיעה מותנית, זה לא שמיעה מוחלטת. אני שומע כמו על תנאי. יש כמה דברים כאלה שאומרים. אדם עכשיו בא ביום ראשון של חג הסוכות. הוא אין לו לולב. הוא אומר לו, יודע איפה הלולב והאתרוג נעלמו. אז הוא בא לאחד, הוא אומר, שמע, תן לי את הלולב שלך, ואני אחזיר לך את זה. בסדר. בא חבר שאומר לו, לקחת המתנה מנת להחזיר? אומר לו, מתנה, לא להחזיר, לא שום דבר, תעזוב אותי, בחייך, אני רוצה לעשות את החובה, וזהו שלום. לא, צריך לכם משלכם. אם לא תלך מה אדם מחזיר, אתה לא יצא את החובה. אומר, אל תסבך אותי. רגע, מי קרא לך בכלל לבוא לפה? תלך, אתה עצידה. יש פה יהודי נחמד, נותן לי את הלולה, וזה הכל, שכן המצוות, תודה רבה. כאן ברך, מחזיר לו, שלום. אומר, תגיד, אתה הבנת מה קרה פה? אתה יודע, יש לכם, משלכם. לא לכם, שלכם שום דבר, לא כלום. אני רוצה לעשות את החובה. לקחתי, עזרתי לו, שלום. מה אתם מתערבים בכלל? אתה לא צאת את החובה. אם אתה לא מבין מה זה נתת לו להחזיר, ולא התכוונת לקנות את זה, שיהיה לכם, לא יצאת את החובה. מה הלכה? יצא את החובה. למה? על דעת חכמים הוא עושה. הוא לא מכיר את הפרטים ואת הדינים, ומה זה מדם להחזיר, מה זה לכם, שלכם, לא יודע, מה אדם בארץ. הוא לא מבין דבר. הוא אומר, למה? אני רוצה לצאת את החובה. הוא נתן לי זה, הוא בן אדם נחמד, אני לקחתי, נהנתי. באמת היה ממש בן אדם טוב. החזרתי לו, שלום, תעזוב אותי מכל זה. לא, איפה לכם משלכם? על דעת חכמים הוא עושה. חכמים אמרו, צריך שיהיה לו נתינה, נתינה. זה מה שהוא עשה. אומר הרב, אותו דבר גם פה. כשהפוסקים האלה כתבו עצה טובה, כשאתה נמצא בסבך המחלוקת, ואני לא יכול להראות לך לברך, כי ספק ברכות להקל, אז אמרו לך, תשמע, יש מישהו שממילא מברך, תכוון שיוציא אותך את החובה, ותצא מדי שומע כעונה. אבל מה זה שומע כעונה? הרגע הסברנו ששומע כעונה פירושו כאילו ברכת בעצמך אחרי שאני תאמן. אז מה היו חכמים מתקנתם? אם אני יכול לברך, תן לי לברך. אם לא, גם לשמוע אני לא יכול. אומר הרב, לא, זה אתה שומע על תנאי. אתה שומע שאם ההלכה כדברה אומרים שאתה צריך לברך ואתה יכול לברך, אז אתה יוצא מדין שומע כעונה, כאילו ברכת. אבל אם ההלכה היא שבאמת, במקרה שלך אי אפשר לברך, אז אתה שמעת יהודי ברך ברכה ואני תאחר אמן. זה הכל. אז גם בנידון שלנו, עכשיו יש איזה נוסע עם החבר שלו לים המלח. הוא מברך על ים המלח. מה תשמע, אני לא מבין. אין בכלל צד של ספק לא לברך על ים המלח. מה הספק? אני לא מבין. אין שום ראיה. מה שרוצים להביא ראיה מזה שבני אדם מזיזים את הנהר, אפשר לברך על המקום הזה. זה בני אדם מזיזו, לא הקדוש ברוך הוא. פה הקדוש ברוך הוא הזיז. ומה זה משנה אם הקדוש ברוך הוא יצר את זה בששת ימי בראשית? הוא יצר את זה מאוחר יותר. גם הברקים והרעמים נצרו עכשיו. ואתה מברך עליהם עושה מעשה בראשית. מה דווקא מינה? יש אחד מאחורני זמננו, הוא בקיא מאוד בראשונים. מביא רשימה של קרוב ל-20 ראשונים. הם בכלל אומרים שנוסח הברכה זה ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, עושה בראשית. לא עושה מעשה בראשית. עושה בראשית. הוא אומר, לפי זה, בכלל נפל כל הדרשה. אם אתה אומר, עושה מעשה בראשית,
אז יש מקום לדון, אולי צריך שזה יהיה מששת ימי בראשית. אבל אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא עושה בראשית, המחדש יתובע בכל יום תמיד מעשה בראשית. הקדוש ברוך הוא עושה כל הזמן את הבראשית. אז ממילא, בכלל לפי השיטה הזאת, השאלה לא מתחילה. וזה המון ראשונים אומרים שזה הנוסח. נכון, אנחנו הולכים כמו שולחן ערוך. עושה מעשה בראשית. אבל הוא אומר, זה רק מוכיח שזה לא צריך להיות מששת ימי בראשית. זה צריך להיות בידי שמיים. כל מה שמצאנו בשולחן ערוך, שאי אפשר לברך, כשהיה מעשה בידי אדם, אנשים הזיזו את התוואי של המקום הזה. זה הבעיה. אבל הלאה, בכי לא. גם הרב אלישיב. הרב אלישיב אומר, גם לברך על ים המלח. הוא אומר לברך, עושה מעשה בראשית. הוא רק בא בטענה אחרת. הוא טוען שצריך לעמוד במקום כזה, שאתה יודע בוודאי שבני האדם לא הזיזו את התוואי של ים המלח. המפעלי ים המלח האלה עשו שם כמה שינויים. בשביל שיהיה להם קל לייבש את המלח, אז הם עשו בריכות ומשכו את ים המלח פנימה, אחר כך משכו אותו אחורה, עשו שם כמה שינויים בים המלח. מה? בסדר, אז הוא אומר הרב אלישיב, כדי שלא תסתבך אם המקום שאתה עומד עליו זה מקום שנעשה בידי אדם או נעשה בידי שמיים, תעמוד במקום גבוה שאתה רואה את רוב הים. כשאתה רואה את רוב הים, זה לא יסתבר שזה המקום שאנשים שינו מה... לא הזיזו את ים המלח ממקום אחד ומאותו במקום שני. יכול להיות שבקרוב לחוף הזיזו כמה דברים מכאן לכאן, זה אולי כן. זה שאתה עומד קרוב אליו, כשאתה עומד למעלה, בהתחלת הירידות לים המלח, אתה רואה את כל הים, עד ירדן אתה רואה אותו, כולו. שם אין ספק, אומר הרב אלישיב, תברך עליו, עושה מעשה בראשית, כי אין פה ספק. אתה רואה את הים ממש בצורה המקורית שלו. בטח בתוך זה יש מקום מקורי, זה ברור. אז ממילא, גם לדעתו, אפשר לברך גם על ים המלח. וכמו שאמרנו, כל הטענות שהביאו, כל מיני דברים, זה ים המוות, זה ים הזה, איזה ים המוות? תראה, תראה כמה כסף עושים מהים הזה, זה ים המוות. אין שם דגים, לא, אז מה? גזירת הכתוב שיהיה דגים בים? איפה שמענו? רק על ים שיש בו דגים, אין בו דגים לא בכי. זה לא מצאנו דבר כזה. וגם כמו שאמרנו, לא כמלן כמו רבי יהודה. רבי יהודה אומר על מין כללה לא מברכים. אנחנו לא פוסקים ככה, אנחנו פוסקים כמו חכמים. שגם הדבר שהוא מין כללה, מברכים עליו. אז מה עכשיו אנחנו לא נברך על ים המלח? וחוץ מזה איזה כללה? יש בו ברכה, אנשים מתפרנסים ממנו מיליונים, מתפרנסים מים המלח. אז מה הבעיה שיש בים הזה? אין בו שום בעיה. לכן, הרבה פוסקים, כמו שאמרתי, אומרים לברך על ים המלח. נכון, הרב עובדיה אמר, טוב שיערער הברכה בליבו. בסדר, זה טוב ש... הרב לא אמר, בכמה נעשה ספק ברכות להקל, והמברך זה נכנס בחשש ברכה לבטלה. הוא אומר, בוא, תיארע את הברכה בלב וזהו, שלום על ישראל. אבל אם אחד יברך, נראה שזה בסדר, כי גם יש ראייה ממרן. זה שמרן בסעיף א', כשהתחיל את הסעיף הזה ואמר, על הים מברך עושה מעשה בראשית, ולא הוציא את ים המלח מהכלל, רואים, שכלול את ים המלח. אי אפשר להגיד שמרן לא ידע מים המלח. הבאנו ראיות שמרן ידע מים המלח. בעצמו הוא מציין עליו כמה פעמים. אז איך יכול להיות שהוא לא ידע מהקיום של ים המלח? או מה זה ים המלח? מתי שמרן ידע מה זה ים המלח? זה ידע ידוע כבר בזמנם. וחוץ מזה, הבאנו ראיה מהגמרא. הגמרא אומרת, על ימים מסבא אני יכול לדעת, זה קרא לך את ימה של סדום. מה זה ימה של סדום? בכל המקומות זה ים המלח. זה מה שמוזכר. אתה יודע איפה, מתי אנחנו מזכירים את הפסוק הזה? כי הוא על ימים מסעדה והנערות יכונניה? מתי מזכירים את זה? פרנסה ביום כיפור, חזק. כל יום ראשון אתה אומר את זה, זה המזמור של יום ראשון. כל יום ראשון אומרים את זה. נו. זה תמיד מזמור. זה לא יאומן, זה לא יאומן. זה לא יאומן, אתה האחרון שמתרגש מרבנים. בוא, מישהו אחר היה אומר את זה, אולי הייתי מאמין לו. אולי הייתי מאמין לו. אבל אתה, שתהיה בריא. הבנת? אתה רואה מה זה? תראה, תראה, שתבח שמול עד. אנחנו אומרים את זה כל שבוע, חוזרים על זה, חוזרים על זה, ולא שמים לב מה אנחנו אומרים. אבל תראה מה זה ארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא כבר... חשב עליה מי
מי בריאת העולם? עכשיו עליה, אומר לך הגמרא, אלו שבעה ימים וארבעה נערות שעליהם ייסד הקדוש ברוך הוא את ארץ ישראל. דרך אגב, מהגמרא הזאת יש ראיה שהים התיכון נקרא הים הגדול. למה? תראה לך הלשון של הגמרא. הגמרא אומרת, ואלו הן שבעה ימים, מה הם השבעה ימים? ימה של טבריה, מי זה? הכנרת. וימה של סדום, מי זה? ים המלח. וימה של חילת, ימה של חילתה, ימה של סבכי, ים הספמיה וים הגדול. רגע, רגע, אומר, בים הגדול, מה זה הים הגדול? זה הים התיכון. את רואה? מה? ים סוף, ים סוף. כן, אבל זה קרוב לאילת. זה קרוב לאילת, השאלה אם אילת זה כבר ארץ ישראל. אבל פה הוא קורא לך הים הגדול. רואים שגם הגמרא קורא לים התיכון הים הגדול. רואים שהגמרא קורא לים התיכון הים הגדול. כן, זה, הנה, אתה רואה, זה כבר לשון חכמים. כן? אז הנה, למה הגמרא קרא לזה בלשון הזה? זה דבר מחזק את דברי מרן. שמרן אומר שעל הים התיכון מברך עליו שעשה את הים הגדול. כי למרות שזה באמת הים התיכון וזה לא האוקיינוס, אבל כמו הנימוקים שאמרנו, כמה ראיות שהרב עובדיה הביא אותם, שבסופו של דבר, לדעתו, מברכים על הים את הברכה של הים הגדול. עכשיו, מזה רבותיי, תראו שאתם הולכים עם הילדים לכל מיני מקומות, תלמדו אותם את ההלכות האלה. אנשים הולכים לים בשביל ללכת לים. אבל יש מזה כל מיני השלכות הלכתיות. אז תגיד להם, כשרואים את הים צריך לברך, הברכה היא כך וכך, יש דיון כזה, יש ברכה כזאת, על הכנרת ברכה אחרת, על הים התיכון ברכה אחרת. יש את הברכות שצריך לברך אותם. כמובן, צריך להיזהר רבותיי, שיעברו 30 יום מברכה לברכה, מראייה לראייה. אבל אלה למשל שגרים באשדוד, אלה שגרים בנתניה, בכל מיני מקומות, באשקלון. כל הזמן הם רואים את הים. כל הזמן. אתה הולך מפה, רואה את הים, משם רואה את הים. עולה לאיזה קומה גבוהה קצת, אתה רואה את הים. כל הזמן אתה רואה את הים. ואחד אומר, לא, אבל אני 30 יום לא הלכתי לים. זה לא משנה אם הלכת או לא הלכת. את זה שראית, גמרנו. אז אתה צריך לספור 30 יום מהראייה האחרונה. אבל אם אתה כל הזמן הזדמן לך לראות את זה. פעם מפה, פעם משם, פעם אתה עולה, פעם אתה מתקרב, פעם אומר, אבל לא הלכתי לים. צריך ללכת לים. מה אתה, אסתר המלכה שלא נקראה לחשברוש, זה 30 יום? זה לא קשור. אתה צריך שלא ראית את הים 30 יום, אבל אם ראית, ראית. הפוסקים כותבים שגם בלילה, אם אתה הולך לים, ואתה מספיק קרוב כדי להתרשם מהים, מהגלים, זה גם כן מברכים. נכון שזה כלול בברכת הראייה, ומה הגמרא אומרת? לילה זה זמן ראייה או לא זמן ראייה? מה הגמרא אומרת? מה הגמרא אומרת? לילה זה זמן ראייה או לא? לא נמדה. כשהגמרא דנה לגבי הציצית, מה היא אומרת? וראיתם אותו וזכרתם. לילה, למה זמן ראייה הוא? נכון? אז לכאורה, לילה זה ראייה, זה לא נקרא ראיתה. אבל כותב הציצי לעזר ועוד אחרונים, שזה לא דומה. שם זה דרשה למעט את הבגד של הלילה. אבל מה שאין כן לגבי ברכות הראייה שהחרמים תקנו, הוא דן גם כן לגבי אילנד עם לבלבי. אדם עכשיו בא בימי ניסן, הגיע לחצר של מישהו, רואה כל העיננות פורחים, מלבלבים, אומר, יאה, חבל שלא באתי ביום. הייתי מברך ברכת האילנות. תברך בלילה. אם החצר מוארת יפה, ואתה רואה את הפרחים מלבלבים, יכול לברך גם כן בלילה. אותו דבר גם בים. ראית את הלילה, את הים בלילה, תברך עליו. מה יהיה אם הוא ראה אותו בלילה? ואז הוא אמר לעצמו, רגע, לילה עליו זמן ראייהו, לא ברך. בא מחר בבוקר, רוצה לברך. יכול לברך? די, גמרנו, הוא הפסיד את הברכה. הוא היה צריך לברך בלילה. הוא אומר, לא, אני חשבתי שלילה עליו זמן ראייה. אז לא מברכים. חשבת, לא חשבת, תשאל. לא שאלת, ראית. אתה כבר עכשיו, מי עכשיו? רק בראייה חדשה בעוד 30 יום, תוכל לברך. מה אומר?
כבודו מסית אותנו בכלל לעניין אחר לגמרי. גם שמה, הרב עובדיה באמת אמר להם לברך פעם ב-30 יום, אבל הרב יצחק בעצמו אומר שהרב התיר להם לברך, הוא לא חייב אותם לברך, כי זה לא יצא מדי מחלוקת ראשונים, אם הוא יכול לברך פעם בחיים או כל 30 יום. לכן, למעשה נראה יותר להגיד ספק ברכות להקל. שיברך פעם בחיים, לא פעם ב-30 יום. מי שהולך לרואה קופים, רואה פילים, רואה דברים כאלו, אז כדאי שלא יברך פעם ב-30 יום, פעם בחיים, אבל יש אנשים שזו הסיבה שלהם ללכת לגן החיות. הוא צריך ללכת לגן החיות, הוא אומר, מה אני אגיד, שאני הולך סתם, ולא, אני הולך לברך. אז תגיד לו, אם באמת הברכה כל כך חשובה לך, תן לו סוכריה, תגיד לו, תברך שהכל, ובעוד שעתיים, הנה עוד סוכריה, תברך שהכל, ותוותר על גן החיות. זה, אם מחפש ברכות, תמצא לו ברכות במקום זה. רבי חננה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל,